כעת לידיעה שאנחנו מקבלים מקבוצת הכדורגל של מכבי תל אביב, שחקן קבוצת הנוער דין בן משה משודרג לקבוצת הבוגרים, והנה תמונות ראשונות שצולמו היום בקריית שלום. דין כבר מתאמן עם הקבוצה הבוגרת. כל שבת חוגגים על המגרש, כל משחק זה קורה שוב מחדש, כשהם עולים הקהל צועק סביב, זאת מכבי תל אביב. אל השער נכנס כדור הגול, הצהוב מתקדם עם הכחול, כל בעיטה נגיחה או הרמה, הם נותנים את הנשמה. צהוב עולה זה מכבי, צהוב עולה זה מכבי. ועכשיו למבצעים של דין בן משה ששודרו במהלך השנים האחרונות על המסך הזה. הבמה שלך, דין. כאמור, דין בן משה, חלק מהקבוצה הבוגרת של מכבי תל אביב. הגיע זמן התגובות, ואנחנו קיבצנו תגובות מבחירי הכדורגל שלנו, ואפילו מהכדורגל העולמי. לא יצא לי לראות אותו, השתדלתי מאוד להשיג קלטות שלו, וזה קשה מאוד להשיג את זה. בכל מקרה שמעתי שיש שחקן מאוד מוכשר, עם נתונים וסיכויים להגיע רחוק. אני מקווה מאוד שתוכל להצטרף אליי לאנגליה, קבוצה בלונדון, ככה שאני אוכל לעזור לך, ובתקווה שתגדל ותהיה שחקן גדול. אתה הוא זה שתנהיג את הנבחרת, אתה הוא זה שתוביל את הנבחרת, ואולי כשאתה תהיה, אז הנבחרת תגיע למונדיאל. Just like to wish you happy birthday. Good luck. דין, הרבה מזל טוב, אושר, בריאות והצלחה. מזל טוב, דין. בר מצווה, good luck to you. מזל טוב בר מצווה. דין, רציתי לאחל מזל טוב לבר מצווה, הרבה אושר ובריאות, שיהיה מזל טוב. מזל טוב לדין, לבר מצווה, עד 120, הרבה הצלחה והרבה ניצחונות למכבי. לדין, הרבה מזל טוב לבר מצווה, שתגשים את כל משאלותיך, הרבה הצלחה בחיים, בריאות ואושר. מזל טוב. מזל טוב, דין, אוהבים אותך! מזל טוב וסימל טוב ומזל טוב וסימל טוב. ואת הפרק הזה על דין בן משה אנחנו חותמים עם רעיון שעשינו עם בני המשפחה. לדין החמוד והמקסים, שיהיה לך בהצלחה, שתצליח בחיים, כל מה שאתה רוצה, שיהיה לך כיף ואוהבת אותך. דין, מזל טוב לבר המצווה, שיהיה לך טוב, תצליח בכל דרך שתלך, כדורגל, בלימודים, תצמח עוד קצת, תחייך יותר קצת. דין דוש, אני אוהב אותך, אתה ילד טוב, נחמד, מצליח בלימודים, מצליח בכדורגל, ואתה ילד טוב. לדין, מזל טוב. אני מאחלת לך בריאות והצלחה בחיים, ואני מאוד גאה שיש לי נכד כמוך. לדין המדהים, תדע להתמיד בכל דרך שתבחר. מזל טוב ענק. דין דוש, המון מזל טוב, הרבה בריאות ואושר, עד 120, תמשיך להיות כל כך מתוק וחמוד, תצליח בכל מה שתרצה, בלימודים, בכדורגל, עם הבנות. תזכור שאני תמיד פה בשבילך, ונלך איתך. דין, אתה בן מדהים, חבר טוב, מצטיין בכל התחומים, כיף להיות איתך. רציתי לספר שהיו לנו שתי חוויות לאחרונה שמאוד נהניתי איתך. הנסיעה למונדיאל, שהיית חבר אמיתי, נסענו בדרכים מהולנד לגרמניה, ניווטת אותנו לתפארת. ולאחר מכן הנסיעה
עם החבר'ה מהכדורגל לאנגליה, לצ'לסי, מכבי תל אביב, והייתה חוויה מדהימה. שתמשיך להיות כמו שאתה, ילד מדהים, תצטיין ותשקיע כמו שאתה יודע בכל התחומים, אתה מוכשר, מגיע לך, אני גאה בך. דינדוש, מקסים שלי, אני רוצה להגיד לך שאני גאה מאוד מאוד להיות אימא שלך. אתה ילד רגיש, חייכן, מדהים, חבר טוב, תלמיד מצטיין. ואני רוצה לאחל לך ולנו שתמשיך להיות כזה ילד מקסים, ולעולם, אבל לעולם, אל תשתנה. ותובנה אחת נוספת לחיים, דינדוש, החיים הם קצרים, צריך למצותם עד תום. הטוב, האהבה, הקסם, הכל נמצא סביבך. צריך רק להתבונן, לקחת וליהנות מכל הטוב שבעולם. את הרע תשאיר בחוץ. אוהבת אותך הכי בעולם, אמא. שיהיה הרבה חברים והרבה נשיקות שהרבה חיבוקים. רציתי להגיד לך שאתה תודה. איזה צ'רבוב, מצ'רבב לי. ממש מצ'רבב לי כבר. אני מצ'תעבב. נראה לי נפלנו על פרשת והצטעבבו. חלומות של אתמול הם שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לכבות. על מצע שלכת החלומות מלחשים, רק פרחים מיובשים דומים בין הדפים. חלומות של אתמול הם שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לכבות. אל תסב את פניך, אתה מלא דברים כמוסים, אל תגיף את התריסים, חפש בין המילים. חלומות של אתמול הם שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לכבות. שיר בדרך אליך נרקם, בסבלנות אין קץ, אין תיקח ותאמץ אותו אל לבבך. של אתמול הם שלהבות נרעדות, לא יכול כל החושך לכבות. שיר בדרך אליך נרקם, בסבלנות אין קץ, אין תיקח ותאמץ אותו אל לבבך. חלומות של אתמול הם שלהבות.
שם בתוך מיטה, מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. שם אתה תמיד, כל מה שתרצה רק תבחר, כך אומרת היא, ואתה שואל מה עוד אפשר, מה שלא הייתי בטח לא אהיה, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, למשל מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, למשל מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, למשל מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, מלך העולם. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מאימה שעושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך,
השם שומרך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, והריח בלילה. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צאתך ובואך מעתה. Won't fight it any longer.